ב-1985 ירטו סוכני המכס האמריקאי ציוד שהיה בדרכו מלוס אנג'לס לישראל. על מסמכי הרישום, ניירות הרישום של החבילה שנשלחה, היה כתוב ציוד רפואי, אבל סוכני המכס האמריקאי, אולי בבדיקה שגרתית, אולי על סמך מידע חשאי, החליטו לפתוח את המטען הזה, כמרה ארגזים, קופסאות קרטון, ארוזות היטב, ואז הם גילו שם שזה אומנם יכול גם לשמש לציוד רפואי, אבל מדובר במין מתגים שאפשר לעשות בהם שימוש לפצצות גרעין. מה שנקרא דואל יוז, דו שימושי. הם מיד עצרו את המטען, הלכו לחברה, התברר שהחברה נקראת מילקו. מילקו זה ראשי תיבות של מילצ'ן קומפני. בראש החברה עמד קולונל לשעבר בצבא האמריקאי, בחיל האוויר האמריקאי, בשם ריצ'רד סמייט, והבעלים של החברה היה ארנון מילצ'ן, איש עסקים ישראלי, ובאותם שנים כבר די ידוע כטייקון של הוליווד. נפתחה חקירה, בהתחלה המכס, אבל מיד מהר נכנסו לחקירה גם סוכנים של ה-FBI מהמשרד בלוס אנג'לס, בגלל החשד שמדובר פה בהברחה של חומרים אסורים, ולא רק עבירה על חוקי המכס, רישום כוזב אלא של המטען, אלא גם שהמטען הזה הוא בעל משמעות אסטרטגית, והוא עובר על חוקי הייצוא של ארצות הברית ועל מדיניות הייצוא של ארצות הברית, בעיקר בתחומי סחר הנשק וציוד גרעיני. החקירה הובילה לכך שאותו ריצ'רד סמייט, אותו קולונל בצבא האמריקאי, נעצר. הוא חשד בהברחת ציוד צבאי גרעיני. שוחרר בערבות של $2 מיליון והמתין למשפטו, הוגש נגדו כבר, הוכנק טיוטת כתב אישום, והמתין לפתיחת משפטו. באיזשהו שלב ריצ'רד סמייט ברח, נעלם מארצות הברית, בדיעבד אנחנו יודעים שהוא הגיע לאירופה, היה בגרמניה ואחר כך השתקע בספרד. הוא הוכרז מה שמכונה בשפה, בעגה, באנגלית, פיוג'יטיב, עבריין שנמלט מפני החוק, ה-FBI הוציאו צו מעצר נגדו, תמונתו התפרסמה ברבים ברשימת ה-Wanted, המבוקשים, יש רשימה כזאת של ה-FBI, אם תיכנסו לאתר ה-FBI תראו שם שמות רבים ומגוונים מאנשי, מחשודים בפעולות טרור, מעבריינים רגילים, מאנשים שמעורבים בפשע מאורגן, וכל מי שמבוקש על ידי רשויות החוק בארצות הברית. זה בעצם מסורת אמריקאית מאז ה-Wild West, המערב הפרוע של המאה ה-19, שהיו שמים פוסטרים של Wanted, מבוקש. הפעולה הזאת, ואנחנו ניגע בה בהמשך ובתוצאותיה, הפעולה הזאת של ההברחה, היא הייתה בעצם חלק מדפוס פעולה ישראלי, של המודיעין הישראלי, שפעל על אדמת ארצות הברית תוך הפרת הריבונות האמריקאית, בניגוד לחוקים האמריקאים, מתחת לאף של רשויות החוק האמריקאיות. זה דפוס פעולה שישראל אימצה והוציאה אל הפועל מקום המדינה, ואפילו אפשר להגיד עוד לפני קום המדינה. בתקופת המדינה שבדרך. הדפוס הפעולה הזה היה של גניבת מסמכים, הברחת ציוד, ולפני קום המדינה זה היה במין משולש זהב כזה של הוליווד, שחקנים, במאים, האולפנים בהוליווד היו, הוקמו על ידי יהודים שעלו ממזרח אירופה, הרבה מאוד במאים, תסריטאים, שחקנים, היו בנים למשפחות
היגרו לארצות הברית ממזרח אירופה, או הגיעו להוליווד בשנות ה-30 כתוצאה מעליית המשטר הנאצי בגרמניה. אז הוליווד הייתה רוויה ביהודים, והמשולש הזה היה הורכב מהוליווד מצד אחד, הוליווד למיניה, מצד שני אנשי עולם תחתון, ומדינת ישראל או היישוב היהודי לפני הקמת מדינת ישראל, סוכני החרש ואנשי המודיעין של היישוב, ההגנה, שי, הרכש. וכך אנחנו יכולים להתוודע שלפני קום המדינה, הרבה מאוד אנשי מאפיה, עם שמות ידועים, כמו מאיר לנסקי, כמו מיקי כהן, כולם כמובן שמות יהודיים, או בקסי סיגל, היו מאפיונרים כבדים ורציניים מאוד, מבוקשים על ידי החוק האמריקאי, חלקם כמו בקסי סיגל, סיימו את חייהם שלא בדרך הטבע, בקסי סיגל נרצח בלוס אנג'לס. האנשים האלה, בנוסף להיותם פושעים ועבריינים ומלביני הון ורוצחים, היה להם גם סנטימנט יהודי, הנקודה היהודית הייתה ככה בלב שלהם. ולפני קום המדינה, כשהוקמו רשתות רכש כדי לרכוש נשק לקראת מה שהיה צפוי שיקרה מלחמת העצמאות, הכרזת מדינת ישראל, ובעקבות זה ההתנגדות הערבית למדינה, היה צריך לרכוש נשק. חלק מהנשק נרכש בצורה מסודרת על ידי, בעזרת סיוע של ברית המועצות, בעקיפין אמנם דרך צ'כוסלובקיה, שהייתה גרורה של ברית המועצות, כמו מטוסי ספיטפייר ובריטים, מתוצרת בריטניה, אבל חלק מהנשק נרכש בצורה לא חוקית מארצות הברית, בעיקר מעודפי ייצוא, מעודפים של הצבא האמריקאי לאחר מלחמת העולם השנייה. והחבורה הזאת, בקסי סיגל, מאיר לנסקי ומיקי כהן ואחרים, היו פעילים מאוד בסיוע הזה של להבריח נשק לישראל. איש חשוב נוסף ברשת ההברחות הזאת היה אל שווימר, שהיה בעבר הלא רחוק, אנחנו מדברים על 47, 48, 49, היה במלחמת העולם השנייה טכנאי מטוסים בחיל האוויר האמריקאי ונלחם במלחמת העולם השנייה. אז אל שווימר היה מעורב ברשת, והיה גם אדם בשם הנק גרינשפן. לימים הוא הקים עיתון שקיים עד היום, הלאס וגאס סאן. הנק גרינשפן גם הוא נלחם במלחמת העולם השנייה, חזר הביתה כחייל משוחרר, הלך למדבר, לנבדה. לאס וגאס הייתה בראשית הקמתה, מין עיירה ישנונית כזאת, והיה לו חזון יחד עם בקסי סיגל להקים קזינו במדבר. בקסי סיגל היה חלק מהמאפיה, היה בכיר במאפיה. אבל אנשי פשע הם תמיד יזמים בנפשם. הם תמיד חושבים איך לעשות את המכה הבאה ואיך לעשות את זה בצורה הכי טובה שאפשר. ואותו בק סיגל ואן גרינשפן הקימו את הקזינו הראשון בלאס וגאס, הפלמינגו. הוא כבר לא קיים יותר, הורידו אותו, אני זוכר שהיו לפני כמה שנים תמונות איך שמפוצצים את הבניין הזה, ועל חורבותיו הקימו בית מלון וקזינו אחר. היום לאס וגאס זה בירת ההימורים, אנחנו יודעים את זה. הימורים לכל המשפחה, הם הפכו את זה ממשהו מלוכלך ולא נעים למין פסטיים כזה של תרבות הפנאי, שאפשר, כל המשפחה יכולה ללכת וליהנות בבילוי בבית מלון ולפקוד את הקזינו, או להמר בשולחנות הרולטה או להמר בסלוט משין. אז בקסי סיגל והנס גרינשפן וכל החבורה הזאת, באיזשהו שלב ה-FBI עלה עליהם. זאת אומרת, הסיפור של מילצ'ן והמעצר של המנכ״ל שלו, סמייט, הם
הם כבר, הם לא חד פעמים, זה תקדים ומסורת שנוצרה של סיוע למדינת ישראל בהברחת חומרים אסורים.